שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שישי, ה-29 לאפריל 2016, שבת שלום לכולם. ירח בגדי היום ביום רובה לוונוס, יום שצריך להיות בו בזהירות, בזהירות במערכות היחסים שלנו, בכל מה שקשור להתנהלות כספית, לא לבזבז היום כספים על דברים שאנחנו לא צריכים, לא לבזבז כספים בלי לחשוב קודם, לא לפלוט דברים בתוך המערכת היחסים שלנו או עם חברים שלנו, שלא שקלנו קודם, אנחנו צריכים לשים לב לזה. יש עניין עם הרצונות שלנו היום. אנחנו רוצים ליהנות, אנחנו רוצים להתפנק, אבל זו לא תמיד התשובה הנכונה. בין 10 ל-12 הירח שחור, ואחרי זה בצהריים הוא כבר עובר לדלי, הוא מביא אנרגיה מאוד שונה ומאוד אחרת. במשושה לווסטה, זמן שאנחנו חדורי מטרה יותר מתמיד. אבל הערב לא כזה קל. מה שכן, יש לנו הרבה אנרגיה בלילה, אנחנו יכולים ליהנות מאוד היום אם אנחנו נשארים ערים במאוחר בלילה, נראה שיש לנו שם ככה גל אנרגטי מגניב. רק דבר אחד, לשים לב למערכות יחסים בין נשים וגברים, הם קצת רגישות, ובכלל איך הצרכים הרגשיים שלי נשפחים אל תוך היומיום ונולדים, איפה האגו שלי פוגש אותם. אלה נושאים שיכולים להיות קצת עדכניים היום בערב ובלילה. מרקורי נכנס לרטרו שלו בצמוד לווסטה. אלה זמנים שאנחנו עובדים על ההקדשה שלנו, על הנושאים שחשובים לנו, שאנחנו נשואים להם באיזשהו אופן, על הדרך שלנו בחיים. וזהו, פחות או יותר. אז שתהיה לנו שבת שלום ותודה שהקשבתם. אנחנו נתראה מחר, להתראות.